יש, שמתי וידאו. איפה הוא הלך? הנה הוא, הנה. אין הכל, אני אתן מהירות, הוא יעבור לקפוץ לחרמון. כן, הם מתאים על זה. איזה... יופה! איך הוא רדף אחרי הדג? תראה, זה זוג אלה. ראית איך הם רצים אחרי הדג? זוג, תראה איזה איפה זוגים ביחד. איזה יופי. היי, צב ים, צב ים! צב ים, איזה גודל! יואו, איזה בוקר, איזה בוקר קסום! איזה בוקר!